אז אני העליתי שאלה בסטורי, והקהל אמר את דברו חד משמעית, כי את כולנו מעניין הנושא הזה. סקס, יחסי מין. אז מה הקורלציה בין אימוני התנגדות ואירובי ליחסי מין, איך זה יכול להשפיע עליכם ולעבוד לטובתכם? אז אנחנו הולכים להראות עכשיו סקס, סתם לא. תראו מה מצאתי במחקרים, יאללה. טוב, אז קודם כל חשוב לציין שאיזה שינוי בחדות, אה? קודם כל חשוב לציין שאני באמת רוצה לא לעשות את זה חופר מדי, אז לקחתי כמה מחקרים, לקח לי איזה יומיים למצוא את מה ש... כל מיני מחקרים שונים במשתנים שונים, ואני אקריא לכם על מה המחקר מדבר ומה הסיכום שלו, וכמובן שאני אצרף קישור למחקרים ככה שאתם יכולים להיכנס ולקרוא את זה גם לבד. טוב, אז מחקר מספר 1, והוא גם מתויג למטה כ-1, חקירה על הקשר בין physical fitness, קבלה עצמית ו-sexual functioning. לקחו גברים ונשים, 43% of women, 31% of men. זה אנשים עם sexual dysfunctions, ואז בחנו אותם גילאי 18 עד 50, בחנו במשתנים שונים, בין אם זה בקבלה עצמית שלהם, בין אם זה ביכולת שלהם לעבוד מול פרטנרים, בין אם זה בתחושה שלהם הסובייקטיבית במיטה. Results. The results indicated that sexual behavior experience was predicted by body fat percentage. אצל גברים, fantasy was related to total self-concept, sexual behavior experience was related to likability, זה אצל גברים. אצל נשים, by cardiovascular endurance. סיבולת לב ריאה. בסיכום הם רושמים פה גם שמצאו קשר בין physical fitness ו-sexual health. כמובן שוב פעם אנשים דיווחו, אתם יכולים לקרוא במחקר הזה על המשתנים השונים, איך הם הרגישו לפני שהתחילו אימונים ואחרי, מאוד מעניין. מחקר מספר 2, האפקטים של אירובי, אימוני התנגדות ואימונים משולבים, גם אירובי גם התנגדות, על כל מיני סממני רבייה של גבר גברים בריאים. מה הם בעצם בדקו פה? האפקט של moderate intensity, כלומר עצימות בינונית, בהליכון, באימוני התנגדות ומשולב, על סממני רבייה של גברים, בדקו בעצם את איכות הזרע, את ה-DNA integrity, את המתח החמצוני ודלקתיות בזרע של הגברים, כל מיני פרמטרים פה שגם כן אפשר לקרוא עליהם, ועכשיו אנחנו עוברים לתוצאות שהיו להם. אוקיי. The results showed that 24 weeks of MIRT, כלומר ההליכון ואימוני התנגדות וגם משולבים, decreased the seminal markers of מתח חמצוני ודלקתי, as well as increased, הגדיל, את ה-seminal antioxidant capacity, and these changes were correlated with the improvements in semen quality, איכות הזרע, parameters, and sperm DNA integrity and healthy human subject, כלומר את ה... כמו שאמרנו, האיכות של העברת ה-DNA בזרע. מעניין. מחקר שלישי, וואו, זה הכי קשה בעולם להבין מה הם עשו פה, כנראה שאני צריך לקרוא יותר מחקרים או לקרוא יותר אנגלית. בדקו את הטסטוסטרון לבל וסקס הורמון באולדר מן, לקחו 7 גברים שהם לא בכושר, אבל גם הם באורח חיים יושבני אבל הם בריאים, ובדקו את רמות הטסטוסטרון שלהם אחרי אימונים. הם חשבו שאימונים בעצימות מתונה, דווקא נמוכה, תעזור להם לשמר רמות טסטוסטרון גבוהות יותר, מה שיגביר גם חשק לסקס ופעילות מינית. אני אחסוך לכם, בסוף מסתבר שהם הגיעו למסקנה שדווקא יש קשר בין רמת העצימות לרמת הטסטוסטרון, כלומר דווקא עצימות גבוהה תגדיל את רמות ייצור הטסטוסטרון, אבל הם גילו שזה יורד די מהר, כאילו כבר כמה שעות או אפילו קצת פחות אחרי האימון רמות הטסטוסטרון יחזרו לרמת למצב שהיה לפני הפעילות. זהו, בגדול היה להם פה איזשהו רעיון שבסוף הם לא הצליחו להוכיח אותו. אפשר להיכנס למחקר הזה, אני הסתבכתי מאוד, תסתכלו עליו לבד. טוב, הגיע הזמן לדבר על המין ההפך, חלאס עם גברים. יש פה מחקר מעניין שבסוף הם אומרים שעוד צריך לחקור את זה הרבה, תכף ניגע בזה בסיכום שלו, אבל יש פה systematic review, זה צירוף של כמה מחקרים בין השנים 1997 ל-2014, האם רצפת אגן ואימוני רצפת אגן בשילוב עם אימונים נוספים עוזר לשפר את ה-female sexual function. כמובן שגם פה מדדו את זה בכמה פרמטרים כמו עוררות מינית, הנאה מבן זוג, אורגזמה וכדומה, ביטחון עצמי. עכשיו אני רוצה פה רק להקריא את הסיכום רגע זריז. למרות שהרבה מחקרים הצביעו לפחות על שיפור במשתנה אחד בחיי המין של נשים שהתאמנו על רצפת אגן והיה להם בעיות עם רצפת אגן,
ואפילו מחקר אחד הראה על שיפור של לפחות משתנה אחד אצל נשים בהיריון. הם אומרים שעדיין צריך לנהוג בזהירות עם המחקר הזה ולעשות עוד מחקרים מבוקרים נוספים כדי להבין בדיוק את ההשפעה של אימוני רצפת אגן על Women's SF Sexual Function. בקיצור, עדיין לא יודעים 100%. עכשיו מעניין להגדיר מה זה Sexual Dysfunction, אז פה זה מוגדר כהפרעה ב-Sexual Desire ו-Psycho-Physiological Changes. פה הם מדברים Sexual Response and Cause Interpersonal Difficulty and Marked Distress. Sexual Dysfunction significantly affect Women Quality of Life and Self-Esteem. מה המשתנים שרצו לחקור ולראות את השיפור בהם? אז העיקריים זה האימפקט של אימוני רצפת אגן על לפחות משתנה אחד בחיי סקס, including satisfaction, desire, עוררות מינית, orgasm, pain ולובריקיישן. ויש פה כל מיני משתנים נוספים. מחקר אחרון, גם כן על נשים, סופר מעניין, אוניברסיטת טקסס, exercise and sexual arousal in women, עוררות מינית, דיברו בעיקר על זה. אז מה שהם בדקו פה זה רכיבה על אופניים 20 דקות בעצימויות שונות, קל, בינוני וקשה. אני חוסך לכם למרות שתיכנסו לקרוא. הם בדקו את זה על ידי VPA, שזה מכשיר שמוכנס לתוך הווגינה ובודק הובלה של דם אל האזור. אז באמת גילו שב-20 דקות עצימות בינונית, לא ב-low ולא ב-high intensity, אלא דווקא ב-moderate intensity, האנשים שבמחקר הציגו את העוררות מינית הכי גבוהה מיד אחרי הפעילות הגופנית, בחנו את זה על ידי זה שהראו להם סרטים אירוטיים גם בלי פעילות גופנית וגם עם פעילות גופנית בעצימות משתנה. אני יורד עכשיו אל הסיכום. יפה, אז התוצאות revealed that overall exercise improved sexual desire and for women who were experiencing clinically relevant sexual dysfunction at baseline, exercise improved overall sexual function. There was some evidence to suggest that exercise immediately before sexual activity was more beneficial than exercise in general. כלומר, יותר מאשר להתאמן באופן כללי, להתאמן לפני הפעילות המינית ממש עוזר להוררות המינית. Overall, the results of this study indicate that exercise improves sexual function in women who report sexual problem. זה לנשים שלוקחות גם כן תרופות לאנטי-דיפרשן. And there may be an additional benefit to exercising immediately prior to sexual activity. It should also be noted that this review focused exclusively on the effects of acute exercise. שוב, acute exercise הם כאילו אומרים פעילות גופנית חריפה, אבל זה רק האופניים. On women's sexual arousal response. The long-term chronic effects of the exercise on a woman's sexuality are also noteworthy. אנחנו מדברים על דברים נוספים. It is widely accepted that constructs such as self-esteem, body image and body satisfaction are related to women's sexuality and overall sexual well-being. Exercise has been associated with improvements in self-esteem in both the המחקרים השונים. Among healthy individuals, increased exercise has beneficial effect on body image, and in women, research have noted a significant negative relationship between amount of exercise and body satisfaction. ולסיום, exercise has also been linked to increased energy and decreased fatigue, שזה תשישות, which also play an important role in women's sexuality. בקיצור, לכו תתאמנו ולכו תתאמנו.